מה אתה שואל? יש לי את השאלה בקשר לשיעור הקודם שעשינו, שיעור נפלא. שישבתי בבית, והתחלתי מעין להתרכז, כאילו, לא להתרכז, להסתכל לעצמי. אמרת, השיעור הקודם היה נפלא, נכון? עכשיו זה נחמד להגיד את זה, אבל תדייק, תגיד השיעור הקודם בעיניי היה נפלא. למה? למה? כי בתכלס הכל נפלא, או הכל גרוע, או אולי גם וגם. אתה מתאמר, זה היה נפלא, כמעט, ולפניו לא היה נפלא. אתה כאילו מפרגן, אבל אתה משמיץ. כי אתה כאילו אומר, אתה יודע, הקודם היה נפלא. לכן תגיד, שתגיד, אני הצלחתי ללמוד ממנו פעם קודמת. אני הבנתי. כן. אז הבנתי ש... רגע, אני אוסיף. זה כמו כאלה שאומרים תודה לאלוהים, אבל הם בעצם משמיצים אותו. כאילו אומרים, מה שעשית קודם לא טוב. על זה מגיע לך תודה. אתה מבין, זה אותו דבר. אומרים לו תודה שהוא עושה דברים ש... כן, אומרים תודה על זה וזה. רגע, ומה שהיה קודם לא טוב. אתה מבין? לכן, צנזר. אוקיי. נחזור לענייננו. כן. אז שאני התחלתי להסתכל על עצמי פנימה, אבל התחלתי להסתכל על העצמיות שלי. כאילו, תחושת העצמיות. לא מחשבה, תחושת העצמיות. תחושת הקיום. כן. והתחלתי להסתכל. והשאלה שלי פה כזאת היא, קודם כל זה די קשה כאילו להתרכז. השאלה אם אני צריך להתרכז לכיוון פנימה או להתבונן. להתרכז זה פעולה של מאמץ. ולהתבונן זה מעין פלואו חופשי כזה. אם צריך להבין אותם קצת. מה זה אומר פרקטית מבחינתך אבל? תסביר את השאלה, מה זאת אומרת? מה זה אומר פרקטית? או לעשות ככה או לעשות ככה? אתה לא אמור לעשות כלום בעיקרון, תקשיב, אתה... כי זהו, אני... מה התכלית של הפעולה הזאת בכלל? התכלית של הפעולה הזאת היא להיכנס כמה שיותר עמוק. למה? ואז עד שיהיה את ההיפוך. למה? אה? לא, לא יהיה היפוך. אתה תישאר פה ורק תבין את זה מחדש. הבנתי. יש שום היפוך. אוקיי, מה... זאת התכלית? מה זאת אומרת? אני לא יודע מה התכלית. תראה, הוא שאל שאלה. הוא שאל שאלה. כשהוא מתבונן פנימה, האם הוא אמור להתבונן על זה באופן כללי? או לנסות להתרכז ולהתאמץ, להתבונן. אז אני קודם כל אמרתי לו, מה תכלית ההתבוננות? עכשיו, הוא הגדיר תכלית, הוא אמר, התכלית שלי, לנסות להבין את עצמי באופן מוחלט, נניח, בסדר? עכשיו, אם אתה רוצה את זה, אז אתה צריך ביום-יום לנסות לחשוב על החיים אחרת. לא, תעזור את השאלה מי אני. השאלה הזאת מי אני תבוא מעצמה, אבל לפני כן יש עוד שאלות. ביום-יום, על כל פעולה ופעולה שאתה עושה, תשאל את עצמך, למה אני עושה אותה? למה אני רוצה את זה? אני עושה את זה לפעמים, אבל... רגע, תקשיב, תקשיב. תעשה את זה, זה יביא אותך לשאלה של מי אני. מעצמו. ואז אתה תהיה שם כל כולך. אתה מבין מה אני מנסה לומר? כן. ונכונת לי כאן. אבל שתגידו שביום יום אני אשאל, למה אני אוכל? סתם, מה אני אוכל? אני אוכל? לא, אבל שאתה תהיה במודעות הזאת ביום. כן, כן. במודעות, שכשאתה פותח את הקופסה, אתה תזכור, אני לא רוצה את מה שיש בתוכה, אני רוצה את התחושה שזה ייתן לי. כן, אני לא רוצה את הפסנים. או ששאלת את הרגזות. כן. כן, במודעות, אתה מבין? בזה, תתחיל מזה, זה יותר מוחשי ויותר קל במרכאות ופחות מופשט. אם אתה תעשה את זה, אתה תבוא עם מלא מסה לשאלה הבאה. מה? אני מרגיש הפוך, כאילו שאני מתרכז או מסתכל על העצמיות שלי, זה הרבה יותר קל אם אשר לשאול למה אני אוכל בגלל שאני רעב. או בשביל להסביר... לא, אני לא אמרתי לך לשאול, אני אומר, אתה עכשיו יצרת נפרדות, מה זאת אומרת? אמרת, האם אני צריך להתרכז לעומק או להתבונן באופן כללי? יצרת סוג של הפרדה בין התבוננות לריכוז. אבל זה לא אמור לבוא כזה, כאילו זה לא אמור להיות ככה מלכתחילה. נגיד שאתה שואל עכשיו אם יש פה שולחן, אתה מתבונן בזה או שואל או מתרכז בזה? אז בוא נשאל את זה אחר. אתה מבין מה אני אומר? כי השאלה שלי זה לא משנה מתבונן עליו. אם אני... צופה בעצמי, כאילו, צופה בעצמיות שלי. זה מה שאני צריך לעשות כדי שיקרה היפוך. גם. תקשיב, מה הכוונה צופה? עכשיו. אתה עכשיו צופה בשולחן. מסתכל על השולחן. עכשיו, מה זאת אומרת מסתכל על השולחן? שלי. תקשיב, תקשיב, שנייה, תקשיב. אתה עכשיו צופה על השולחן. עכשיו, מה זה נקרא בכלל צופה על השולחן? מה זה נקרא מסתכל על השולחן? מה זה אומר להסתכל? כוונה, אתה מסתכל עם השכל שלך. למה? כי אם השכל שלך לא היה יכול להבין מה זה שולחן, לא היית יכול לראות אותו. זאת אומרת, היית יכול לראות אותו, אבל לא היית יכול להבין שאתה רואה שולחן. היית רואה פה חפץ שאתה לא יודע מה הוא. עכשיו, אם המוח שלך, נגיד, לא היה יכול לראות צבע מסוים,
לא היית יכול לראות את זה. נכון. נגיד, יכול להיות שיש פה פיל שקוף, אבל אתה לא יכול לתפוס את קיומו, אז אתה לא רואה אותו. נכון. יפה, עכשיו, בעתיד הרחוק, יגלו שיש את היקומים המקבילים, ואז יגידו, אתה רואה, יש פה פיל, אבל אתה לא רואה אותו. למה? כי אתה לא יכול לתפוס שיש פה ואין פה זמנית. בסדר? מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, ההסתכלות היא באמצעות השכל. עכשיו, כשאתה מסתכל, כשאתה צופה על, על, על הקיום, נגיד, מה זאת אומרת צופה? מה הכוונה צופה? חווה. יפה, אבל אתה שואל, האם הצפייה עצמה, האם היא עצמה תוביל אותך, נכון? לא הצפייה, כאילו שאת... באיזשהו מקום, זה... זה הופך להיות אחד. זה כאילו, אין צופה ונצפה, יש... תקשיב, אני מבין מה אתה אומר, אני אתן לך פרספקטיבה נוספת, תסתכל. מה שקראנו פעם, מה שרבי נחמן אמר, צריך לעצום את העיניים. זה כמו שמישהו אמר לי שהוא לא רוצה להיות אלוהים, הוא אמר לי, אני מעדיף להישאר בן אדם קטן. אמרתי לו, אלוהים הוא עוד יותר קטן. הוא כל כך קטן שאתה לא רואה אותו. תבין, עכשיו מה אני בא לומר? אלוהים, מה זאת אומרת אלוהים? האחדות נמצאת בתוך השולחן. אתה רואה שולחן, אז אתה כן? הנה, בתוכו. עכשיו, למה אתה לא רואה את זה? כי העיניים שלך פתוחות, כי אתה צופה בשולחן. אז אם אתה רוצה לראות את אלוהים שבתוך השולחן, אתה צריך לצפות לתוך השולחן. כאילו, בשכל שלך, כאילו, החושים מביאים לך מידע, הנה שולחן, אז השכל מאבד את המידע הזה, אומר, הנה שולחן. עכשיו אתה צריך להסתכל לתוך התהליך עצמו. אתה כאילו צריך להסתכל לתוך התודעה שהשכל מקבל אינפוט. להסתכל על התהליך, כאילו... אתה כאילו צריך לנסות לראות מה יש מאחורי התהליך. כאילו, יש תודעה, יש שכל, יש חושים, יש שולחן. בסדר? עכשיו, השולחן נכנס לחושים, חושים לשכל, שכל לתודעה, התודעה אומרת שולחן. בסדר? כן. עכשיו, אתה צריך לנסות להסתכל פנימה על התהליך הזה עצמו, כאילו לראות מה יש לפני התודעה. אבל ההסתכלות היא הסתכלות שכלית. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, מה זאת אומרת? אני אסביר לך. מה שאמרת, יש נגיד את אלה שאומרים, תהיה הצופה, תתבונן, נכון? עכשיו, זה טוב, זה חלק, זה כאילו אומר, אל תוחז בזה, רק תסתכל על זה. נגיד שאתה כועס, תתבונן, כאילו, צא מזה ורק תתבונן בזה. זה בסדר, זה גם בסדר. אבל אני אומר לך, אם אתה כועס, צא מזה, אבל לא רק תגיד כעס וזהו. אתה יכול להסתכל לתוך הכעס, מה זה כעס? אתה בסוף תבין, את הכלום. שאני כאילו צופה בכל דבר, או בכל תחושות, בכל דבר, אם אני באמת נכנס לזה, צופה ומסתכל, בסופו של דבר אני אפשר להגיד כי יכול נעלם. כאילו, אז אני אומר... למה נעלם? כי אין שם כעס. אם הוא מעקב אני כועס, אני מסתכל על הכעס, באמת, אל תגיד אני נעלם, תגיד הכעס נעלם. הכעס נעלם, אבל אני מאמין, אני חושב, שאם, אפילו אם זה יהיה עושר, או כל תחושה אחרת, אם אתה מסתכל בה, מסתכל ומסתכל ומסתכל, אתה באיזשהו מקום נבלע לכלום. אם אתה לא, כאילו, אם אתה... אם תתמיד. עד הסוף, כאילו... אני חושב שהייתה לי פעם תחושה שאתה... בוא אני אסביר את זה. תראה, בוא אני אסביר את זה עוד פעם בכיוון אחר, תסתכל. יש לך בראש המון מחשבות. שולחן, כיסא, בית, עבודה, כעס, פחד. תנסה להסתכל על המקום שממנו מגיעות המחשבות. תנסה להבין מאיפה זה מגיע. כאילו, כשאתה אומר שולחן, מה היה לפני השולחן? מאיפה זה הגיע לפה השולחן? אני נגיד, אני הולך, רואה עץ. עכשיו, מאיפה בא עץ? איך נוצר עץ? איפה? איך? זה כמו כאילו, היצירה יש מאין. נכון, זה מה ש... כאילו, זה לא... את התהליך המחשבתי אני יודע, אני יכול לספק את זה כמו בפסיכולוגיה שלמדתי. איך המוח בנו, איך העיניים, הקליטה, איך התפיסה, איך המוח... לא, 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 אני לא הבנתי, לא הבנתי, אבל לא, לא, אבל זה לא זה. אבל הצוואר בקבוק הוא בסוף התפיסה, נכון? נכון. אתה יכול להגיד חושים, מוח, ובסוף זה הצוואר... כן, כן, בסדר, תעשי... יפה, אז מאיפה התפיסה בכלל, ואתה יכול להגיד שגם החושים שלך זה נכלל בתפיסה, כי התפיסה חובה חושים. כן, אבל... נכון? זה לא חושים, אין חושים. התפיסה חובה חושים. כן. שאתה מבדיל בין דומם צומח חי מדבר, מי מבדיל? התפיסה. אני, כן. כאילו התפיסה, נכון, נכון, נכון. החושים מראים לך משהו, התפיסה תופסת לך. לא, לא, התפיסה אומרת לך שיש לך חושים. אז אותו דבר, זה כמו שכאילו... החושים עצמם... התפיסה חובה אחרת. משהו מהחושים ומשהו שלא מגיע מהחושים. ואז יש כאילו... לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. אתה מבין שיש סין? אתה מבין שיש? אתה רואה סין? לא, אתה רואה שולחן? לא, עכשיו. המידע שיש סין זה מידע שאתה מבין אותו בשכל. נכון. את זה,
אתה מבין בחושים. עכשיו, מי עושה את ההפרדה בין המידע שמגיע מהחושים למידע שמגיע מהשכל? גם השכל. השכל אומר לך, לא, זה מחושים, זה שכל. אבל אם השכל עצמו לא היה עושה את ההפרדה בין החושים לשכל, אז לא היה הבדל בין אני מבין שיש סין לבין אני רואה שולחן. כן, המוח עובד לפי סכם. מה שאני בא להגיד שהצוואר בקבוק בסוף זה השכל. עכשיו, אתה צריך להסתכל, השכל עצמו שאומר פה יש שולחן, פה אין שולחן. איך הוא הגיע למסקנה הזאת? תבין מה אני אומר? זאת שאלת המפתח. תקשיב, יש שולחן? תסתכל, יש? יש פה שולחן? לא. לא. איך הגעת לזה? אתה אומר, כי יש. ואין, נכון? נכון. איך אתה יודע שיש ואין? מי יודע שיש ואין? השכל. רגע, מי יודע? אני יודע. איך אני יודע? אולי יש, אולי יש גם פה ואתה לא רואה. לפי יכולת חישוב של השכל, אני אקח את השכל, יש לו יכולת חישוב מסוימת. אז הוא מקמד את המציאות, שזה לא אמיתי. מה אמרת? יכולת, אתה בטוח שזה לא אמיתי? אולי זה כן אמיתי? מה זה זה לא אמיתי? מישהו זורק עליך אבן, אתה אומר זה לא אמיתי? תדייק, אל תגיד זה לא אמיתי. אני אגדיר את זה אחר. המצלמה הזאת מסוגלת לראות אותך, לא מסוגלת לראות אינפרה אדום או אינפרה סגול. זה הכלים שיש לה, בסדר? אז הכלים, מה שאני מסוגל, אני יכול לדעת, אני כבר רואה את זה, ופה אני לא רואה. אני מבין, שהשכל שלי הוא מוגבל, יש לו יכולת מבנה מוגבל כדי לתפוס ולראות. השאלה היא אם אתה מסתכל על הדברים כפי מה שהם באמת במרכאות. לדוגמה, מישהו נגיד גנב לך תעודת זהות, נגיד גנבו לך תעודת זהות. עכשיו, אם באמת היית חווה שאין הבדל בין יש תעודת זהות לאין תעודת זהות, היית חווה אחרת את זה שגנבו לך את התעודת זהות. אם נגיד עכשיו יש לך בכיס תעודת זהות, ומישהו בא וגונב לך את זה, ואתה ממשיך לראות את זה ביד, שיגנוב, נכון? יש לי את זה, הנה פה, הנה יש לי פה תעודת זהות שלך, רוצה? כך. אתה אומר, לא, אבל אני לא רואה. נכון, עכשיו, החוויה שלך היא, עכשיו, אם נגיד לוקח לך את תעודת זהות, מה אתה אומר? אתה אומר, הנה, פה אין, פה יש תעודת זהות. עכשיו, אתה שייך לתעודת זהות, אתה רוצה אותה, אז אתה לחוץ, אתה אומר, הנה, פה יש את זה, פה אין את זה. עכשיו, אבל אם היית איש אמת, והיית מבין שמבחינה אובייקטיבית, אין הבדל בין יש תעודת זהות לבין אין תעודת זהות, אלא שאתה בשכל שלך רואה שאין ופה יש, אז היית חווה אחרת את זה שפה יש ופה אין. זאת אומרת, היו לוקחים לך תעודת זהות, היית כועס את זה שלקחו לך תעודת זהות או שלא, אבל היית חווה את זה אחרת. כי היית זוכר שמבחינה אובייקטיבית אין הבדל בין יש לאין. אתה מבין? עכשיו, איך אתה תגיע לזה? אם תשאל את עצמך את השאלה הבסיסית ביותר, מי אמר שיש? מי אמר שאין? יש לו עוד תשובה, לא רק יש ואין, יש לו מתכן. איך, איך? מה מדע? יש לו מתכן, לא רק יש ואין. אני בא לך? לא, שנייה. אוקיי. יש, אתה אומר, יש, אין, שחור לבן. יש לו מתכן, יכול להיות שאתה רואה את השולחן פה, ובכלל הוא באמת פה. כי אתה בדמיון שלך חושב שהוא פה. אני בא לך. סבבה. אז מה אמרתי? עצים הדברים שאתה לא אומר ונעשה. זה כן, זה לא. לא, אבל שנייה. זה כל מה שאתה אומר לא נכון.